ראשונה, ורגליים קצת יותר קלות. אפולוני מסול, מערכת את מכבי חיפה. כדור לא עבר את הקר. הוא לא מגיע, זה אצל אבו פאני עכשיו, יכול למסור לפיירו, ושוב לבנוביץ'. פיה יד עם פרובולי. אירסאו. פיירו עכשיו מנסה לחטוף וחוטף. זה אצל נטע לביא. אולי מכאן יגיע שער של מכבי חיפה. אצילי, נעצר! יאן אברידון שונטלן, אוביוס קרזיג'ו מוסטרדין בעיה. מניקדו ישימאה, פיירו, אבין ידון נדבי. פיום רוסטה. הנה דודין פאסי. ליגו פיום רוסטה. לוי, כדור עכשיו קור לבו של פיירו, פיירו יוצא קדימה, שתיים מאחוריו, פיירו! פיירו עם בלה פרודו, יקטוס, פנו זה פרובולידו, רומבר זידן, קטאפרן, הסטילית עם בלה סקורדר, תקסרו, אנחנו... מהלך התקפי גדול, ומהלך הגנתי גדול אוף יותר, שם את הרגל במקום הנכון, באימונים, מקסימום בתוצאות. אבקת... פיירו, כמה שהוא חזק. שניים עליו, הוא משיג את הכדור. הנה עכשיו ההזדמנות של פיירו, עצירה של יובנוביץ' ופיירו, מה קורה פה? כי אתה יודע למה לא צריך למצוא? כי דין דוד נמצא עמוק מדי. אבל הוא מסר. אוקיי, אז זה לא טוב, זו קבלת החלטה לא נכונה. כי אתה יודע, אבל פיירו היה צריך... פיירו היה צריך להפקיע בעצמו. בתל אביב מתארחת בסלוניקי אצל אריס עם יתרון של שני שערים, וקיבלנו שוב את הרגע הגדול של הערב. למסור פה כדור רוחב בכלל, קבלת החלטה לא נכונה, ואני לא מעריך. מונע מפיירו שער, למרות שנדמה לי אולי הכדור הזה הלך החוצה, פיירו מפספס. כאן את לוי שם כדי להרחיק. כדור עכשיו לעברו של פיירו. הוא זה שמנהל את ההתקפה. דין דוד, אל פיירו, צריך להעביר את זה לאבו פאני, אבל הוא לא משתלט מהר. שמונה הזדמנויות למכבי חיפה, שלוש לאפולון, והיא מובילה 2-0. בוא נגיד את זה ככה, השבוע שעבר לא רק הייתה הצגה והופעה של מכבי חיפה, אלא גם עד. אל פיירו, כדור טוב. מעבירה, זה אצל אבו פאני. פיירו, תראו את פיירו מסתובב! חווה אבי. יודע מתי לעמוד, מתי... כמו שברק טען שהוא עלה עם שלושה בלרים, אבל את זה הוא תיקן בגדול בחילופים שהוא עשה במחצית השנייה. אז היה חוסר מזל בהתקפה למכבי חיפה, אבל גם יש לה מזל בהגנה, וזה עכשיו אצל פיירו. הוא חזק ומהיר יותר מכולם פה על המגרש. לא מהיר, אבל... קברל. עוד כדור לאמצע. נגיחה של פיירו לקרן. לחץ, אוהדי מכבי חיפה, לא צריך לעשות, זה מה שנקרא לעשות את האבו פאני ולהחזיק, להעביר את הזמן. משחק לא הוקם אצל נכנס במקומו, שאתה אולי השחקן המצטיין היום. ללא ספק. הוא הולך לעשות פה, לדעתי, עונה גדולה.